טוב שבאתם. אחרונת המברכות היא פרופסור נורית גוטמן, ראש החוג שלנו לתקשורת באוניברסיטת תל אביב, וגם מי שעומדת בראש מכון הרצוג. תודה רבה, עונת. הכנס הזה הוא יוזמה של קבוצה מסורה של חוקרות וחוקר, שפרופסור דפנה למש הייתה מנחה שלהם לדוקטורט. חלק כבר ראיתם על הבמה, וחלק יהיו במשך היום, וחלק יותר מאחורי הקלעים. אז הייתי רוצה פה לברך את יוזמות ויוזמי הכנס. מודה לכם, כולל אלו שהצטרפו לארגונו, וגם לסיגל תלמור ממכון הרצוג שתרבה רמות לארגון. יש לנו כאן באמת חגיגה אמיתית, אנחנו מרגישים את האווירה, זו חגיגה להישגים ולתרומתה של דפנה, שהיא הפכה את הראייה והמחויבות הפמיניסטית במחקר, בהוראה ובעשייה יומיומית, לדבר שמתקבל היום כמובן מאליו בקרב מאות תלמידיה ובקרב התלמידים של תלמידיה ברחבי הארץ, במוסדות האקדמיים ובבתי הספר. היום כשבבוקר עלו מאות תלמידים של בתי ספר שמבקרים היום באוניברסיטה, וחשבתי כמה שזה מתאים בדיוק היום שהיה לנו הכנס, שהספרים שדפנה כתבה קוראים אותם בבתי ספר. יש לנו גם חגיגה למחקר התקשורת בכלל והמחקר הפמיניסטי בפרט. אי אפשר לחשוב היום מחקר תקשורת בישראל שההיבט הפמיניסטי לא תרם לו באופן ישיר או עקיף, בין אם זה קשור למגדר או לשיוך חברתי, או ההיבטים הממסדיים והכלכליים של תעשיית המדיה לשלוחותיה. אני אקדיש כמה מילים להזכיר תרומה לשני נושאים שנושא הכנס עורר אצלי. הנושא הראשון הוא מתקשר לאחד מתחומי העיסוק שלי, שזה תקשורת ובריאות. בכנס יש התייחסות לנושא של היגיינה נשית והאופן בו היא מוצגת בפרסומות. ניתן ללכת עוד רחוק יותר בנושא הזה של נשים ופריון, לנושא למשל שיש לו השלכות חברתיות למהות החברה האנושית היום ובעתיד, הנושא של טכנולוגיות פריון חדישות. זה נושא שהיה מוקד המחקר של שירלי שלו, יש נמצא פוסטר בחוץ שאתם יכולים לראות אותו, שהיא גם דוקטורנטית של דפנה, שהיא נמצאת, לא יכלה להגיע, היא בפוסט דוקטורט בחו"ל. מחקר תקשורת פמיניסטי יכול להצביע על מה שלא עולה בשיח התקשורתי בסוגיה הזו, למשל בהקשר של הקפאת ביצים של נשים לשם הפריה בעתיד. הוא ישאל האם בסיקור התקשורתי שכל כך מאדיר את היכולת הטכנולוגיות להשתיל ביצים ולאפשר להביא ילדים לעולם בדרכים שאלדוס הקסלי לא דמיין כאשר הוא כתב את עולם חדש ונועז, האם יש בכלל התייחסות ביקורתית על השימוש בגופן של נשים שאין להם משאבים כלכליים כדי לגדל עובר עבור אנשים בעלי אמצעים? הוא יכול לשאול איך נפתח שיח ציבורי בנושא הזה כדי שאנשים יבינו מהי המשמעות בעצם של הקפאת ביצים לעתיד, שמדברים למשל על סבים וסבות שרוצים את הביצים בשביל שאולי יהיו להם נכדים בעתיד. מה האפשרויות שאפשר לשאול? נושא השני שהייתי רוצה להזכיר זה קשור לקיץ של המחאה. הייתי רוצה להעלות את הסוגיה האם מחקר תקשורת פמיניסטי יכול להתוות בסיס תיאורטי ויישומי למהות האחריות החברתית של נשות ואנשי העיתונות לשינוי חברתי. כיצד ניתן להציג באופן אותנטי קולות של אוכלוסיות מודרות שאין להם את הרהיטות המתבקשת במדיה? אז כפי שאתם רואים, הכנס הנוכחי, עוד לפני שהוא התחיל, כבר מעלה אצלי מחשבה על כינוסים בנושאים משיקים, ואני רוצה לסיים בברכות חמות מאוד למארגנות ומארגני הכנס, וברכות לדפנה עם המון המון הוקרה, ואני רוצה להודות לכולם שהגעתם. אני חוזרת בכובע של קריינית, אני מתכבדת ושמחה להציג את פרופסור עקיבא כהן, שהקים את החוג לתקשורת באוניברסיטת תל אביב, שהוזכר פה באלתם, הוא ירד מירושלים, הגיע לשפלה והקים פה חוג שאנחנו מאוד גאים בו, והוא זה שגם הביא את דפנה לכאן. אז חשבנו מאוד ראוי שהוא יפתח את המושב.